בא לך ליד. גדול. תודה רבה. ככה עובדים רבותיי. עמית, סמן, סמן. בואו. מישהו עלינו, עמית, פה מקורות. סלטי יולי. זיינתי אותו. למה אני לא רואה אותו? מת, מת, מת. ראיתי פה בעמוד נראה לי מישהו מתחבן, לא בטוח. אני לא סגור על זה. סביר מאוד, זבור מאוד גובה שלו. הנה החבר שלו. הנה החבר שלו. אבא סבא, חבר שלו. אני בשלש, אני בשלש! קח אחורה, קח אחורה, אני איתך. היי, היי, הוא עליי! מזיין אותו, מזיין אותו. מגנים. למה אני לא רואה אותו? אתה מגנים את הגופיה? איך לא קיבלתי את ההריגה הזאת? איך לא קיבלתי? זה, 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 תתרכז, תמיד, זה אחד על אחד. אחד על אחד, סקוואד על סקוואד. סקוואד הסקוואד, יאללה יאללה חברים. חבר'ה, איפה הם יכולים להיות? בצד השני אחי, תפסו רחב פשוט. ראיתי אותם! ראיתי אותם! צמן. דאון אחד! גדול. דאון שני! נשאר אחד רק באמצע של המסעית. עוד כדור מת. יש! יש! ניצחון 100 מודרפאקרס!